בוא במציע דף סמך טס, אנחנו מתחילים שורה תשיעית מלמעלה. אומר רב, מותר שליש בשכרך, הרי זה מותר. למדנו בדף הקודם, שכשאדם משקיע מאות אצל לו פועל, שיעשה לו עסקה. הם לוקחים חצי חצי אחריות על ההפסד. זאת אומרת, חצי מהמאות נחשבים פיקדון, ובזה עושים רווחים לבעל המאות. חצי מהמאות נחשבים מלווה, ובזה העוסק עושה רווחים לעצמו. ולכן הם סופגים בהפסדים חצי חצי, וגם ברווחים חצי חצי. אלא מה? שצריך פה להוסיף שכר. למה? כי למה העוסק עושה גם סחורה בכסף של המלווה? בגלל שהוא הלווה לו מאות. אז זה לא נראה טוב, לכן הוא צריך לשלם לו תוספת, עוד קצת. אז אמרנו שההלכה כמו רב שמעון יוחאי, שצריך לתת לו כפועל בטל. אומר רב, אם הם עשו סיכום כזה, אנחנו נרוויח ככה. בוא נגיד, עד שליש מערך הבהמה עכשיו, שזה יעלה וירוויח, הולך חצי חצי ביניהם. אבל מעל שליש רווח, הכל הולך לזה שעוסק בסחורה. בגלל שהוא עוסק, זה השכר שלו. אז מה הבעיה? לא בטוח שזה יגיע. אולי יגיעו לרווח פחות משליש. אז הוא יחלוק חצי חצי, הוא לא יקבל שכר טרחה. אומר רב, מותר שליש בשכרך, הרי זה מותר. ושמואל המאמה, לא מצא מותר שליש, ילך לביתו ריקן. איפה השכר שלו? אלא אמר, שמואל קוצץ לו דינר. יגיד לו, חוץ מזה עוד איזה דינר אחד, שכאילו דינר בטוח הוא יקבל. אומרת מה רב הסבא, רב אין קוצצים לו דינר? לא חייבים לקצוץ לו דינר? ואומר רב, ריש עגלה לפיתומה. אם אני מסרתי עגל לפתה, חצי חצי רבע וחצי חצי הפסד, אז הוא מקבל את הראש כבקשיש, כשכר פעולה. לכאורה, מה אליו דאמר למותר שליש בשכרך? וחוץ מזה צריך לתת לו גם כן את הראש. היינו עוד זוז נותר. עונה גמרא לא דקה, אמר לי, או שתקבל מותר שליש, או ריש יגלה לפתומה. היא בית תימה. פירוש אחר. כי כאמר רב, מותר שליש בשכרך מותר. כגון דאית לבהמה לדידי. דאם ראין שגביל לתורה, גביל לתוירי. מה פירוש? רב אומר, מתי מספיק לנו השכר הזה של מותר שליש? כשבן כך אין לו כזה תרחה. בן כך יש לו בהמות לפתם ולגדל. אז הוא יתרח בעוד בהמה, זה לא תרחה כזאת. אבל איפה שהוא מקבל לבד בהמה ואין לו עוד בהמות, גם שם רב יודע שצריך להוסיף לו זוז. רב לא זו מהגרון יהיה זווין בהמה, קנה בהמה. על חשבונו, ויעיב לי להריסי, אמר להריס כך, תטפל, תפתם לי את הבהמה, ונחלוק בחרב החצי חצי, ויועיב לי רישה באגרי, נתן לו את הראש מתנה, ויועיב לי פלגי רווחי. אז למה נתן לו את הראש מתנה? כשכר טרחה, זה שהוא עבד בשלו. אמרה לי דוויסו, אמרה לו אשתו של אריס, תשמע, הרב הזה לארג', הבלוזור ככה, אם כשכל הכסף היה חשבונו, הוא נתן לך בקשיש את הראש, אם השתתפת בעדי, בבמה הבאה, תעשה איתו חצי חצי, תשתתף גם אתה, בטח הוא יפנק אותך, אתן לך את כל העלייה, יאיב לכונה מהליסה, חוץ מהראש. טוב, אז זווין בעדי, קנו ביחד את הבמה חצי חצי, פוליגלי מהליטה, עשה לו חצי חצי בעלייה, אמר לו, אומר הבלוזור, טוניף לגלר אישה, בוא נחתוך, נחצה גם את הראש חצי חצי. הרי אנחנו שותפים גמורים. אמר לו, התפלא אריס, אומר, אשתו כמי קורן אמלו? מה, עכשיו שהכסף גם שלי, לא תיתן לי לפחות כמו מקודם? אמר לו, יש הבדל. עד היד נזוז ידידי אבו, הכל הכסף היה שלי, אז אני חייב להראות שאני משלם לך. אילו אהב יאיבן לך תפי פוטר, אם לא הייתי נותן לך קצת יותר, זה נראה כמו ריבית. שכאילו נתתי לך הלוואה, ותמורת הלוואה, אתה עושה לי עבודה בחצי השני. אבל אשתו שותפי ענה, אנחנו באמת שותפים. אז מה אתה אומר? שתרחת יותר? תרמייקה אמרת, תרחנה תפי פוטה? על זה אני לא צריך לשלם. למה? אמרי אין שמקובל פה בינינו. סתם אריסה למורה ארק, או משאבד נפשי, להטוי אלי ראיה.
האריס משעבד את עצמו לבעל הקרקע כדי לראות לו את הבהמות באותה שדה. זה עבודה נוספת שהוא עושה לבעל הקרקע, זה את האריס שלי. תונו רבונו נשם בהמה לחברו. עד מתי חייב לטפל בה? סומכוס אומר באתונות 18 חודש, בגודרות זה בהמה דקה, 24 חודש, חוב ד' חודש. ואם בא זה שקיבל על עצמו, הוא בא לחלוק בתוך הזמן, בתוך זמנו, בתוך החוב ד' חודש, אחרי שנה אחת, חברו בא לבהמה מעכב עליו, אמר לו לא, חכה עוד שנה, יהיה רווח יותר טוב. אבל אינו דומה טיפולה של שנה זו לטיפולה של שנה אחרת. בשנה השנייה עבודה יותר קשה. זה יותר אוכל, זה הבימה כבר יותר גדולה. שאתה מראה מה פירוש? מה יבל דקה אמר? זה לא אבל. אבל כאילו אתה בא להגיד משהו אחר. אדרבה, זה הסיבה שהחבר מעכב עליו. מתקן את הגמרא ואומרת, אתה צודק, אלא כך נגיד, לפי, למה הוא מעכב עליו, לפי שאינו דומה טיפולה של שנה זו הראשונה לטיפולה של שנה אחרת שהיא יותר קשה. אומרת, בטח, אתה לא יכול לעצור עכשיו, שבה עבודה קשה אתה נסוג, תן יעידך. השם בהמה לחברו, עד מתי חייב לטפל בוולדות? פתאום נולדו וולדות, שהם גם שייכים לשניהם. עד מתי הוא יטפל בזה לבד? בדקה 30 יום. בבהמה גסה 50 יום. רבי יוסי אומר בדקה 3 חודשים, מפני שטיפולה מרובה. מה הכוונה טיפולה מרובה? מפני ששיני הדקות, אז צריכים להכיל אותה על ידי אמא שלה ועל ידי שהוא יתרח בזה. עד כאן הוא מחויב. ורשי אומר שהזמנים האלה הם הזמנים שאדם שנולד לו בחור צריך לטפל בזה עד שהוא מביא את זה לכהן, וזה ילמד מפסוקים. מכאן ואילך, נוטל מחצה שלו, וחוץ מזה, מהחצי של חברו, הוא עושה חצי מחצה בשל חברו. זאת אומרת שבבלדות יש שלושת רבי שלו, ורבע של בעל הבהמה, ואז הוא יטפל לו בזה. ומה עם שכר טרחה על החצי של חברו? אומר רש"י, פה הוא לא יקבל. וכיוון שחצי בהמה שלו לגמרי, אז הוא כבר מטפל בחצי שלו, אז כבר באותו טיפול הוא מטפל גם ברבע של חברו. רב מנשה בר גד שקל מחצה שלו וחצי מחצה בשל חברו, היו לו ולדות כאלה, והוא לקח. עושה לקמי דאבי, אמר לו, מן פלג לך? מה זה, לא לוקחים לבד, צריך להביא שמיים? ועוד, פה זה מקום שנהגו לגדל הוא. ותנען, כתוב במשנה בעמוד ב', מקום שנהגו לגדל יגדילו, בלי לקחת על זה שכר. הנו תרי קוטאי, שתי קוטים, דאבות עסקה בעד הדודם. עשו עסקה ביחד. טוב, הרוויחו רווח. אז הלכת בניי פליג זוזה בלא דעת את החברי. חלק את הכספים בלי, בלי ידיעת חברו. עטו לקמי לרב פופה. אמר, עכשיו הרוויחו רווח. הוא רצה לקחת את כל הרווח לעצמו. אמר לו, מה ינפקי מיני? אוכי אמר רב נחמן זוזה, כמאן דפליג אדמו. כמה שזה כסף. כסף לא צריכים להביא שמי כדי לחלוק אותו, חוצים אותו לחצי. אז אם הוא לקח את החצי שלו ועשה בזה רווחים, זה הכל שלו. שנה אחרת, לשנה, זבון חמרה בעד הדודם. קנו יין ביחד. הרוויח היין, קם אידך פוליגלי ולא דעת את החברי. ואחר כך היין שלו עוד פעם הרוויח. עושו לקמי דרב פופי, אמר לו, מה פלג לך? מה, הבאת שמי? אז הוא אומר לו, כבוד הרב, חזינה דבות תרדידיקו, סימר. אתה תמיד מחפש אותי, תמיד פוסק נגדי. הקוטי הזה חשב שכסף ויין זה אותו דבר. זה אומר, למה ביין אמרת? הוא חלק חלק, עכשיו שאני חלקתי, אתה אומר שאני צריך לחלוק איתו ברווחים? אמר רב פופר, כאי גבנה ודאי צריך להודות. בדרך כלל, כשאדם פוסק פסק דין, הוא לא צריך לפרש את הטעם של הפסק. אבל פה, שזה נראה לא טוב, אני צריך לפרש לו, להסביר לו את עצמי. הוא אומר, זוזה משקיל טוב ושוויק חסר, כשחולקים כסף יש משהו טוב ויש משהו חסר, אותו כסף חולקים, לכן לא צריכים שמי. אבל חמרה, יין, כולם מיד ידעי כדי בוסים וידעי כדי לא בוסים, אז צריכים להביא שמי שיחלוק ביין. גוף אומר רב נחמן, זוזה כמאן דפליג אדמו, אני מילה טוב וטוב ושתיקולה ותיקולה. טוב הכוונה כסף חריף שרץ בשוק, אוהבים אותו אפילו שהוא קל. תקולה זה כסף כבד. אבל טוב ותקולה,
צריכים שמאי להעריך אחד כנגד השני. זה אי אפשר לחלוק לבד. רב חמה הווה מויגה זוזה בפשיטה. בפשיטה לא יורים. רב חמה היה מזכיר את הכסף שלו תמורת כמה גרושים לכל יום. הוא סבר, נקרא, כל הוזוזה דרב חמה, כל המאות שלו ירדו לטמיון, אומר רשי, כמו שאנחנו נגיד, לכמון, שכל המלווין בריבית נכסיהם מתמוטטים. הוא סבר, מה ישנו ממורה? מה ההבדל בין זה לבין מעדר? כמו שאני מזכיר מעדר, אני מזכיר מאות. אומר תוספות, שרב חמה היה מקבל עליו אחריות, שאם יאנס הכסף הוא יפסיד. אז לכן הוא חשב שכמו שהוא מזכיר, רק בגניבה ועבדה, בפשיעה, לא באונסי. ולא היא, מורה הדרה בעיני וידיעה פחתי. רואים שהוא נפחת, אתה מחזיר את אותו בעצמו, שילמת על זה סחירות. אבל זו זה לא הדרה בעיני, ולא ידיעה פחתי, זה לא נפחת, אז לא משלמים עליהם סחירות. זה ריבית. או מהרוב השורי לילה, הנה שלמי מרלה לחברי. כך ארבע זוזה, הילך ארבע זוזה, ואוספה לפלניה זוזה. בשכר שאני משלם לך, תלווה להו כסף. איזה ריבית? לא עשרת תורה, אלא ריבית הבאה מלווה למלווה, ולא מצד שלישי. ואומר רוב שרי לילה, הנה שלמים עליך לחברי. שוקי לוך ארבעו זוזה, כך ארבעה זוזים, ואמור לו לפלוני לא אוספן זוזי. תשכנע את ההוא שילווה לי כסף. מאיתי מסחר אמירה כושוקי. מספר את הגמרא כי עוד היה במר בריידר אף פופיה ושוקל אוגנה דקירה מקירוי. היה מקבל איזה פלטה כזאת של שעבה מאנשים שעושים שעבה. ותמורת זה היה אומר להם לאבא שלו, אמר לו לאבו או לרב פופה, אז פינו זו, זה תלווה להם כסף. אמרו לרבנה לרב פופה, אוכל בריידר אמר ריביסי, אמא שלך אוכל ריבית. אמר לו, הוא כל קיאי ריבית תנחול שיוכל. לא עשרת תורה אלא ריבית הבאה מלווה למלווה. אבל הוכה שכר אמירה כושוקיל ושורי, כושוקיל, וזה מותר. שמין פרה וחמור וכל דבר שהוא עושה ואוכל למחצה. פרה וחמור שהם גדולים. ואני נותן אותם לעסקן שיעשה איתם עסקה, שיפתם אותם. אני יכול לסכם איתו שאנחנו עושים חצי חצי בהפסד וחצי חצי ברווח. ומה יהיה השכר שלו? זה שהבהמות אצלו, הוא עושה איתה מלאכה. המלאכה שלהם זה רווח טוב. מקום שנהגו לחלוק את הולדות מיד, חולקים. מקום שנהגו לגדל, בחינם, יגדילו. רבן שמעון מגמליאל אומר, שמין עגל עם אמו, ושיח עם אמו, שהבן בטל לאמו. ואמרנו למעלה שהשכר פה, זה הגללים. הוא מפריז על שדהו, ואינו חושש משום ריבית. מפריז בזין, אומר רש"י, לשון הרחבה, מרחיב, כמו פרזות תשב ירושלים. רש"י מביא את הגמרא בנידה, לא כהלל שיפריז על מידותיו. ומה הכוונה מפריז את השדה? נראה בגמרא, תונו רבונו מפריז על שדהו ואינו חושש משום ריבית. כיצד? הסוחר את השדה מחברו בעשרה קורין חיטים לשנה. הוא חקר שדה, אומר לו, נשלם לך כל שנה 10 קור. טוב? ואומר לו, בסוף הוא נכנס לשדה, הוא רואה שדה גרועה ורעה. אומר לו, תראה, תן לי 200 זוז, ואפרנסנה. אני אקח את ה-200 זוז האלה, ישקיע בקרקע, ישביח אותה. ואז, מה אני אתן לך בסוף שנה? ואני אעלה לך 12 קורים לשנה. סוף השנה, במקום 10 קורים, אתן לך עוד שתי קורים, 12, וגם את ה-200 זוז שלך. מותר. למה מותר? לכאורה זה ריבית. תשובה היא לא, זה לא ריבית. הוא לקח את ה-200 האלה, השקיע אותם בקרקע. מקודם כשהוא חקר קרקע, הוא חקר קרקע גרועה. קרקע גרועה משלמים עליה 10 קורים. אבל עכשיו שהוא לקח את הכסף מהבעל הבית והשקיע בקרקע, זה קרקע משובחת. על קרקע משובחת כמה משלמים? משלמים 12 קור ועוד 200 זוז. זה מחיר החקרה. זאת אומרת, הוא לא לקח הלוואה. הוא השקיע לו בקרקע, אז עכשיו הוא משלם לו חקירות של קרקע משובחת. אבל אין מפריז לא על חנות ולא על ספינה, כי אפשר להשקיע את זה בחנות ובספינה. אמר רב נחמן אומר, רבי ברבו הפעמים שמפריז על חנות, לצור בצורה, ספינה, לעשות לה איסקריה, והגמרא מבארת.
חנות לצור בצורתא, יעשה כל מיני ציורים, יעשה כזה עיצוב יפה בחנות. אז דצבו באין שאנשים ישמחו להיכנס לחנות כזאת. ואבו אגרטפי, השכר שכירות יותר יקר. ספינה, לעשות לה איסקריה, לעשות לה תורן ווילון, כל מיני דברים של הספינה. אז כיוון דשפירי איסקריה, תפי, אגרטפי. אז אם כן, פה זה גם כן השקעה בחנות או בספינה בעצמה. עד כאן דף סמכתס.